חנה זה גיבור. זכה בצלחת אליפות של ביתר, הרים ככה גבוה. אבל אני לא מרשה בבנות לראות את זה, שלא יכנס להם רעיונות בראש. ישאלו מה זה צלחת, מה עושים עם זה, זה לא טוב. אל תגלי להם. אני בתקופתו הייתי בכדורגל, גזבר פיקטיבי. ואני לא אשכח איפה הייתי כשהוא שם את הגול המפורסם באוסטרליה. בצייד קנגרואים במדבר שמה. יש להם בשר רך כזה, סיבי. ומה היופי? אתה מגיש את זה כהוצאה מוכרת על ביגוד, כי יש לו כיס. תבין? אלי אוחנה זה אליל, זה סמל, זה טיל בחוץ. אני מרוב שאני מעריץ את אוחנה, לילד שלי קראתי אלי. אבל את זה אני לא מספר, בייחוד לאשתי, למה הוא לא שלה. תמחוק את זה. תמחוק, תמחוק. מה אתם, הם דיסקונקים? מה זה דיסקים? מה יש לכם בתוך המצלמה? השיער של אלי אוחנה, איזו שלמות, איזה פשן, איזה שיק. זה פטריה, זה לימור לבנת, זה הומלס, זה מגווייר, זה הד אנד שולדרס, זה ביתר. אחי ביתר. אפשר למחוק את זה או שמה, אתה לא יכול לחזור אחורה? כמו מגלסון זה? הלו, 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 הלו. שאל סנדליך, מותק. לפני שאתה נושא את השם המפורש של גיבור ישראל, כותל האוסטרלים ומשחרר ירושלים, אלי אוחנה. אלי אוחנה. אוחנה, אוחנה, זה כמו זה מלשון אלוקים. אוחנה? חבר, אתה יודע שגם אני אמנתי את ביתר ירושלים? כדורסל. הוא היה מטביע. האיש הראשון שראיתי מטביע זה היה אוחנה, דוד אוחנה, הקטן שהיה מעשה אחר כך בנס ציונה. תשמע, אני רציתי להביא פרשן חדש לאתר. היו שני מועמדים, והתלבטתי. כי מצד אחד, אלי אוחנה, אתה יודע, היה שחקן ענק, מאמן, בן אדם ראות, אינטליגנטי. מצד שני, לטאוניה יש ביקיני. אז אלי, תודה שבאת, נהיה בקשר.